הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה יום אחד בשנה, שבו הוא אומר, אני רוצה למחול לכם על כל העוונות שלכם, יום הכיפורים. ובאמת, יום הכיפורים זה יום שהוא בעצם מתנה עצומה ונוראית. אדם יכול לפתוח דף חדש עם הקדוש ברוך הוא. אבל לפני יום הכיפורים יש לנו את עשרת ימי תשובה, שבהם אנחנו מתכוננים ליום הכיפורים. מה העבודה שלנו בעשרת ימי תשובה? בעשרת ימי תשובה אנחנו צריכים להיות כבן לפני אביו. כאשר הבן עשה איזה טעות, חטא, קלקל, עשה איזה מעשה לא טוב, ואבא שלו כועס עליו, מה בדרך כלל הבן מרגיש כלפי האבא? הבן יודע, אבא צודק, הוא מבקש סליחה. מה הטבע של האבא להרגיש כלפי הבן? האבא אוהב את הבן. הקדוש ברוך הוא הטביע בתוך הלב של ההורים לאהוב את הילדים שלהם. ברגע שהאבא רואה שהבן שלו מצטער ומתחרט וזה כואב לו על זה שהוא עשה דבר נגד אביו, מה האבא מרגיש? מיד הוא מוכל. זה יום הכיפורים. אבא שלנו מוכל לנו ביום הכיפורים. כל מה שאנחנו רק צריכים לבוא אליו, לא בעצבות, לא בדיכאון, להגיד לו, אבא, אני מצטער. אני מתחרט על כל מה שעשיתי. אנא תמחול לי. אנחנו מקבלים יום כל כך קדוש ונפלא, שבו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם נקיים לגמרי, במוצאי יום הכיפורים אין לכם עבירות. הכל נמחק, רק שאנחנו צריכים לעשות את שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.